המשקלת הכי כבדה יושב מאחורה, וכולם ככה יושבים לפי המשפחה, כל אחד בסדר שלו, נכון? כולם נהנים. כן, וידאו, וידאו. עוד מעט אתם נוסעים 95 קילומטר בשעה, מתיישבים. מתרגשים, התרגשות אחרונה. כן, מה? אני שולחת, שולחת, זהו. התפללתם טוב? מחזיקים ידיים, רגליים? כן. אתם חוזרים לפה. Компакция, акшав. Та се каха бен оригинал. А ты идите, пожалуйста, секундочку. Та се каха, а ты же мэ? Ка. Видюк, та се али, а коля оригинал. А та се али коля каздот, каха музыка, кило, видюк, видюк. А ты идите на секундочку, а ты идите. Зе, Ахарон, Йошев. ועוד מעט אנחנו מתחילים את המסלול. כולם פוחדים? קצת. אתם לא יודעים, אבל זה צריך לפחד, קציפה. וואי, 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 מה יחכה לכם. אחת, שתיים, כולם מוכנים, ירידיים למעלה? כן, לא, כן. אתם אמרת שאתה רוצה להסריט. יש לכם וידאו, תסריט. אתה שומע? יש לך וידאו? תסריט הוידאו. Спрашивает? Не знаю, он сказал, что вы не застегнули его.